בוקר טוב, עם ישראל היקר, בוקר טוב ישראל, תוכנית הבוקר של ערוץ 20, ואיזה בוקר טוב לקראת סוף השבוע, אחרי החיבור בציונות הדתית. איזה בוקר, איזה בוקר, אם זה יימשך ככה, יש כאן סיכוי סוף סוף לממשלת ימין אמיתית. אני לא מדבר על מספרים, 61, יותר, זה ממשלת ימין. אנחנו מדברים על זה כל כך הרבה זמן, שום דבר לא קורה. הלל ביטון רוזן שלנו מצטרף אלינו. בוקר טוב. בוקר אור, בועז, בוקר אור. אז תשמע, הבשורה הזאת בהחלט, איך אומרים, גם הפתיע, צריך לומר, זה היה דקה, לא 90 דקה, אתה יודע, הרבה מעבר לתוספת הזמן, אבל השופט עוד לא שרק. כן. ורגע לפני שריקת הסיום, החיבור המיוחד הזה והחשוב הזה צריך לומר, היום בעצם שריקת הסיום תהיה, אבל גם חגית משה צפויה להצטרף למהלך הזה, כי אחרת מה יש לה לחפש בתוך העסק הזה. וצריך לומר שהמבנה הזה של הרשימה הזאת נותן לחופשי הכיפות הסרוגות, ואולי גם נוספים, כי אנחנו שומעים וקוראים ברשת החברתית כאלה שמתרגשים מהמהלך הזה, בעיקר בגלל שהוא יכול לחזק את הימין. כן, ללא ספק. אני חושב שיש בשורה על הימין בישראל. לראשונה מזה הרבה מאוד זמן, אף קול ימני לא אמור להתבזבז במרכאות, ובאמת מה שהתרגלנו לראות, שתמיד עוצמה יהודית או מפלגות כאלה ואחרות שורפות במרכאות קולות מחוץ לאחוז החסימה, הפעם זה לא יקרה. אפשר באמת להגיד שלנתניהו יש נקודת פתיחה מצוינת לקמפיין הבחירות, בעצם לישורת ודאי האחרונה שלו. איחוד הימין, על פי כל תרחיש, כן אמור לעבור את אחוז החסימה, ובכך באמת עוד צעד להתקרב אל ה-61 המיוחל להקמת ממשלת ימין, משהו שלא היה לנו עדיין במדינת ישראל. כן, אולי היה פעם בעבר, אבל לא במצב ובתקופה שאנחנו נמצאים בה, ולכן יש חשיבות רצינית מאוד לעניין הזה. אפשר באמת להפליג במחשבות, קודם כל צריך להקים את הממשלה הזאת, אבל אפשר להפליג במחשבות. אתה יודע, שים לב, אנשים שיריבו, במידה ואנחנו באמת הולכים למקום הזה, ותקום ממשלת ימין, אבל אנשים שיכולים לריב על תיק המשפטים, איתמר בן גביר, יריב לוין, סמוטריץ', תראה איזה אנשים יכולים לריב על תיק המשפטים, מסכנים, שופטי ישראל. אנשים שרוצים לעשות שינוי משמעותי, שינוי נדרש במערכת המשפט, זה מה שרוב המדינה רוצה, על פי כל בדיקה, על פי מה שקורה כרגע בציבור, ומלבד תיק המשפטים, גם ועדה לבחירת שופטים, ועדת חוקה, הרבה מאוד ועדות, שאני מקווה מאוד שבמידה ותקום ממשלת ימין, לא נוותר על אף תיק כזה, ולא ניתן אותו, ולא ועדה כזאת או אחרת, כי בסופו של דבר, זה אחד הדברים הכי נדרשים כרגע לעשות במדינה, שינוי מהותי במערכת המשפט. וצריך לזכור, פסקת ההתגברות, אותה פסקה שסמוטריץ' רצה לעלות, שהייתה קצת מחוררת, אבל יכולה לקבל גם חיזוק, יריב לוין רואה את זה אחרת, איתמר בן גביר רואה את זה אחרת, רואים את זה כחוק על מלא, מה שנקרא, עוקף בגץ, או יותר נכון לא נותן לבגץ לעקוף את הממשלה. אלה דברים, אני חושב שהציבור בבית אולי לא מבין את המשמעות של החיבור הזה. אני זוכר שכאן ברגע שסמוטריץ' הכריז שהוא רץ בציונות הדתית, ואמרנו אם הוא לא יחבור עם בנט וכו' וכו', אבל אמרנו כל הזמן שאם הוא ממשיך ככה בדרך הזאת, זאת תהיה מפלגה שאולי הכי משפיעה על הבחירות בישראל, וככה אנחנו באמת רואים כי הכל זז בכיוון הזה. צריך לומר, הלל, יש לא מעט חופשי כיפות סרוגות שלא הצביעו בכלל בבחירות הקודמות, אני מכיר חלק מאלה, שלא הצביעו, לא היה לנו למי להצביע, אנחנו לא נותנים את הקול שלנו, לא הלכו להצביע, והם אמרו שבמילה לא תקום פה ממשלה ימנית וכו' וכו'. אז כשאתה מסתכל על הסיפור הזה ואתה אומר שאלה יגיעו להצביע, בתוספת אגב, נתון אחד מאוד מעניין שלא מדברים עליו, הלל, זה שבבחירות הקרובות רוב עם ישראל צפוי להיות בארץ. לא בגלל שאנחנו לא נצא מהחיסונים, אלא בגלל שהמדינות האחרות עוד סגורות ונמצאות בבעיה של הקורונה, אז יהיו כאן יותר, צפויים להיות כאן יותר מצביעים, יותר אזרחים במדינה בעת הבחירות, מה שאומר שיותר הצבעה בקלפיות, זה לפחות ההיגיון הפשוט, והכמות הזאת שנמצאת בחוץ היא יותר כמות של ימנים, כי זה היחס באוכלוסייה. זה משהו שללא ספק בעד באמת צריך לשים אליו לב. זה עוד דבר שבאמת יכול לקרב להקמת ממשלת ימין. הפעם באמת יש לכך את כל התנאים שיבשילו, אם בסופו של דבר הליכוד
ואיחוד הימין לבדן יצליחו להגיע ל-44 מנדטים, החרדים צפויים להביא את ה-16-17 מנדטים. טוב, אז בוא נשמע מה קורה אחרי תפילת הבוקר שחרית במערת המכפלה, בטח איתמר בן גביר, בוקר טוב. בוקר נפלא, בוקר אור. וואו, איזה קול, איזה סגנון, איזה תענוג. אחרי תפילה, אגב, לא במערה, אני יצאתי מוקדם מאוד לירושלים, כאן, ליד העירייה כאן, בתפילה, ברוך השם, לבורא עולם, שיביא לנו את הניצחון, ולהודות גם, להודות על, אתם יודעים, על המהלך הכל כך חשוב על זה, ואגב, אם להודות, אז אני בועז, והלל, אני בראש ובראשונה רוצה להודות לכם, בועז, אתה ממש נשקפת על הגדר בשביל החיבור הזה, אני יודע כמה אתה אוהב את המדינה הזאת, את הארץ הזאת, כמה אתה רוצה אני, שהחיבור... אני לא נושא השיחה, איתמר. אתה לא נושא השיחה, אני רוצה להודות לך, אסור לי. אני רוצה להגיד לך תודה, איש יקר. אתה לא מוציא חשבונית גם, נכון? טוב. כל עושים במלאכה בערוץ השני. טוב, אז איתמר, אז אתה וסמוטריץ' כנראה לא תעסקו בעריכת דין, כנראה. צריך עוד להתפלל, להמשיך להתפלל, אבל כנראה שלא תעסקו בעריכת דין. ואני מקווה שמנדטים שלכם יהיו בכיוון 7 ו-8 ואפילו יותר. אמן. צריך כוחות חזקים ומיוחד כאלה שמייצגים את הציונות הדתית. עכשיו אני רוצה רגע לשאול אותך, קודם כל אני מבין שעדיין נמשך מסע ומתן עם חגית משה, נכון? נכון, בהחלט, ואנחנו גם צריך לזכור. השארנו לה מקומות, מקומות טובים, מקומות מכובדים. חגית משה היא אישה נפלאה, יש שם גם ברשימה. באמת, אנשים כל כך מתוקים מדבש, אם זה דודי בן ציון, שהוא סגן ראש ה... אחד האנשים המדהימים שאני מכיר. איכותי, מדהים, חבל על הזמן. אם הוא ייכנס לכנסת, הוא נכס גדול, נכס לעם ישראל. יש שם את תנעמי, קוטי תנעמי, שגם יהודי יקר מגדרה, סגן ראש המועצה שם. באמת, אנשים... אתה עכשיו מזכיר לי את מפלגת ימינה, שמות לא מוכרים. לא, אבל זה... לא, אני לא מזלזל חס וחלילה, אבל אתה יודע, אנשים מתחברים למשהו מוכר, אז דוד... אז בוא, זה אנשים טובים, אנשים יקרים, ואני חושב שהם צריכים להיות גם בחיבור החשוב הזה. טוב, אז הגיע... אתה יודע מה? בוא נגיד ככה. עד הרגל, עד לרגע זה יש לנו הרבה דגים. רבים מהם מוכרים ולא עושים כלום. לפעמים, אתה יודע, מגיע איזה משהו חדש, הופך להיות קריש. בא כקריש. אז איתמר, אני רוצה קודם כל באמת עכשיו לשאול אותך, בוא נסתכל קדימה, כי עכשיו ממאבק של חיבור, וזה בוא צריך לומר לכל הצופים שלנו, שלא יחשבו שפה יכולים לעשות מה שנקרא ואיברח שוב לאיתמר בן גביר, כי זה לא אותה סיטואציה, הסיפור הזה מנוי, סגור וגמור, לא מאמין שיכולים פה לעשות איזה זיגזג, תקן אותי אם אני טועה רגע. בוא נגיד את האמת, גם הסיטואציה שונה גם מבחינת יחסי הכוחות. על זה אני מדבר. כן, נכון, היחסי הכוחות הם לגמרי שונים בו. כלומר, אם בפעם שעברה הייתה סיטואציה שאפשרה למי שהיה לעשות מה שעשה, היום הרי אז מה יצא מזה? שעוד פעם אז נעמוד שניים מול שניים ושתי הקבוצות לא ייכנסו לכנסת, אבל אני יותר מזה, תראו, אני ישבתי אתמול עם בצלאל סמוטריץ' וזה לא סוד, אנחנו גם דיברנו על זה לא מעט שידורים, אי אפשר להסתיר את זה וזה גם לא יהיה נכון, בינינו מחלוקות או בינינו משקעים. אני חושב שמבחינתי הייתה שיחה מאוד מאוד מרגשת אתמול. כן, היה בינינו דם רע, וכן, היו משקעים, אבל אנחנו החלטנו בהחלטה משותפת לעזוב הכל, לשים הכל בצד. יש כאן מטרה שהיא הרבה יותר חשובה, הארץ הזאת, המדינה הזאת, החיילים שלנו, הזהות היהודית של המדינה, אלה דברים שהם הרבה יותר חשובים מכל מחלוקת אישית שלא תהיה, ואני שמח, שמח שהצלחנו לשלב את הידיים. שמח שהצלחתם לשלב, אני רוצה רגע לשאול אותך, איתמר, בוא, אם וכאשר, אבל בוא נתקדם רגע צעד קדימה, העקרונות שלכם, שלך, לממשלה הבאה שבלעדיהם לא יקרה? אני לא רוצה כאן להתחיל להכריז הכרזות ולהציר הצהרות על בועז, אתה יודע שאני אשמת. אתה יודע שאני לא הלכתי לפוליטיקה, כדי שיבואו ויפתו אותי באיזה ג'וב, ובתמורה לזה אני אשכח מאיפה באתי, ומה אני חושב ומה האידיאולוגיה שלי. בוא נחשוב על החיוב, בוא נחשוב על זה שבאמת אנחנו נהיה כאן לשון המוזניים, אנחנו נהיה אלה שמרכיבים את ה-61, ובוא נחשוב שבמציאות כזאת, אני, די ברור לי שכולם מבינים שהימין יהיה ימין. אני לא רוצה לעשות בהכרזות ולהגיד פה ולהגיד שם, כבר התנסינו בניסיונות העבר, אבל אני כן יודע דבר אחד, אני לא מאלה שעכשיו פתאום יגידו לו, טוב בוא תקבל ג'וב ובתמורה לזה תשכח את האידיאולוגיה. אני בא לשם נטו כדי ליישם אידיאולוגיה, כדי ליישם את האמונה שלי בעם ישראל, ארץ ישראל, לפי תורת ישראל. בקיצור, שם החבר'ה בחנה לחמר, תתחילו להרוז. תתחילו להרוז, איתמר בן גביר מגיע.
לעשות סדר במדינה שלנו, שצריכה כל כך הרבה סדר כאן, באמת, הגיע הזמן. כן, כן, אבל בועז, ברשותכם, ברשותך, תדעי לך, הרי דבר אחד צריך להיות ברור. זה תלוי הרבה מאוד בכמה נהיה חזקים. כי אתה יודע, אנחנו יכולים להיות חלשים, ואז לא יכניסו את זה לקואליציה, לא יכניסו את זה, לא ייתנו לזה, לא יעשו לזה, הבטחות לא יקוימו, לא יעשו שום דבר. אם אנחנו נהיה חזקים, אם הציבור יתגייס ויצביע, אז באמת... אתה אומר אם תהיה עוצמה. כן, הלל. איתמר, מלבד החיבור הצפוי כנראה עם חגית משה, יש שם נוסף אולי שתצרפו לרשימה? אולי אלי ישי? יהיה, הלל, אני קודם כל מבין שה... לא על הפרק, לא על הפרק. כן, מה שהמאמץ, ורב המאמצים כאן זה לצרף את חגית משה והבית. והזכרת את אלי ישי, אני חייב להגיד משהו. אני הייתי מאוד רוצה לראות אותו בחיבור כזה. לא אני מחליט לבד, אבל אני הייתי חושב שאלי יכול להוסיף הרבה. מי שמכיר אותו, אדם צנוע, אדם ענב, ואתה גם לא שואל את השאלה סתם, אתה הרי יודע שלא פעם ולא פעמיים אני באתי בעיקר בשיחות סגורות, אבל גם האמת היא שגם בשיחות פתוחות שאני רוצה אותו מאוד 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 לידינו. אני התרשמתי ממנו מאוד. אני עוד מקווה בעזרת השם שזה מתי שהוא יגיע שיתוף פעולה בינינו לבינו, אבל עיקר המאמצים כרגע זה באמת לצרף את הבית היהודי. כן. ולהתקדם הלאה. יש לנו עוד 14 שעות, צריך להזדרז. אתה צודק ב-100%. אני יכול להגיד לך שהיו כמה אנשים שלא ישנו בלילה, וגם לא ישנו בלילה שלפני זה, אבל בסדר, נו, עוד מעט שבת, נשלים שינה, אתם יודעים. כן, זה לא ספק. נשלים שינה, אני רוצה לשאול אותך, שולחים לי כאן ציטוט מדברים שאמר יושב ראש הכנסת יריב לוין, שדרכו של בן גביר היא לא דרכי, דעותיו אינן דעותיי. אין לנו כוונה שהם יהיו חלק מהקואליציה, כיוון שהפערים בינינו מאוד גדולים. אז דיבורים לחוד, מעשים לחוד? או אם אין לנו כוונה שהם יהיו חלק, לא תהיה קואליציה? אני די מתפלא על יריב לוין, אבל יכול להיות שהוא אומר את זה כדי לקרוץ למישהו, יכול להיות שהוא אומר את זה כי הוא באמת מאמין בזה. אגב, אני הכרתי יריב לוין אחר ב-2009, גם הוא וגם דוקטור בן ארי נכנסו יחד לכנסת ועבדו בשיתוף פעולה. לא, אולי בגלל ששניכם רוצים את תיק המשפטים? אני אגיד דבר אחר, כזה, אני חושב שבסוף, בסוף, בסוף הציבור יקבע. אם הציבור ייתן לנו הרבה הרבה כוח, אז גם לאמירה הזאת של יריב לוין, איך אומרים, בסדר, אמר, אם הציבור לא ייתן לנו כוח, אז באמת יכול להיות, אני לא מוצא מכלל אפשרות, שהוא רוצה גורמים אחרים בקואליציה. כבר ראינו שהליכוד הלך עם גנץ, והליכוד הלך עם אהוד ברק. הנה, התחילה מערכת הבחירות של הציונות הדתית. לא, זה לא, אני לא, כמו שאומרים, אני לא התחלתי, אבל אתה שואל אותי להגיב, אז אני אומר דבר מאוד מאוד פשוט. באמת, השאלה אם יש לנו כוח או לא. אם יהיה לנו כוח, אני מאמין שתהיה כאן קואליציה טובה. מאמין שתהיה קואליציה טובה. לסיום, אני מניח שאתה מעריך היום שתוכל לקום כאן ממשלת ימין, גם אם מסתכלים על פי הסקרים שאנחנו לא תמיד נתלים בהם. כן, כן, אני חושב שהיום יש לנו סיכוי טוב מאוד להקמת ממשלת ימין, אבל אסור לנו להיות זכוכים. ראיתי עכשיו סקר שהחיבור שלנו לחמישה מנדטים, וזה באמת משלים ממשלת ימין, אסור לנו להיות זכוכים. אתה יודע, אני מכיר את ההרגשה, וראה מישהו ששלח לי הבוקר, אתה בפנים, אז אני לא אצביע לך. קודם כל, מה זה? לא אצביע. צריך להצביע כדי להכניס עוד אנשים ברשימה הזאת. אבל דבר שני, אני, שום דבר כאן לא ודאי, צריכים לעבוד מאוד מאוד קשה, צריכים להוכיח את עצמנו. אני אמרתי אתמול לחברים, אני חושב שחייבים באמת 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 לעשות את החיבור הזה משמחה, מאהבה. זה מה שקרה אתמול, ואני בעזרת השם מקווה שהאהבה הזאת תדביק. כמה זמן היה מסע ומתן בינך? קודם כל, תספר לי רגע, איך היה המפגש הראשון עם בצלאל, השיחה הראשונה אחרי שנה וחודש שלא שוחחתם? מרגש, אני חושב שמרגש מבחינת שנינו. מה, חיבוקים וירטואליים כאלה, מרפקים, מה, ספר קצת, תכניס לנו לעניין. חיבוקים בימי הקורונה לא עושה, לא מתחיל. לא, שאלתי, מרפקים, כן. כן, כן, מרפקים, אבל הערכה רבה, שוב, לא הסתרנו, שנינו מבינים שיש כאן משקעים, שנינו מבינים שצריך אולי קצת למצוא איזה יום ולדבר על המשקעים של העבר, ולמה הוא אמר ככה, ולמה זה אמר אחרת, ולמה... הכל בסדר, אבל אני אומר עוד פעם, הרי תבין, זה כל כך איזוטרי לעומת האתגרים הכל כך גדולים שיש לנו. אני מבחינתי, כשיצאתי הבוקר מהבית, אני הסתכלתי לחיילים שעומדים שם בבודקה בגבעת האבות,
בועז, אתה מכיר את הפודקאסט הזה? מכיר אותם טוב מאוד. כן, כן, הלל עדיין לא בא להתארך, זה לא בסדר. לא הוזמנתי, איתמר. אז הנה, אתה מוזמן. תלמד, תלמד, ליד האוהל של אברהם, להבדיל, אבל בכל זאת, אתה יודע, אתה מגיע. לא צריך לקבל הזמנה. עכשיו אני מוקלט, הלל, אתה מוזמן, זהו, סינטלתי אותך, אתה צריך להגיע. שלא יתפוס את החדר שלי שם, כן? בעזרת השם. ואני הסתכלתי להם בעיניים. שמע, חוויה, אני חייב ככה לסיום, ולפני שנצא להפסקה הראשונה לספר, שזו חוויה להיות אצל איתמר בן גביר, להתארח שם. שבת חיי שרה, אתה יודע, אתה הולך מהבית שלו למערת המכפלה, יש חתיכת הליכה, כמה זה במרחק איתמר בערך? רבע שעה, משהו כזה. רבע שעה שכל השכונה בדרך, כל השכונות בדרך עומדות דום. איתמר צועד עם משהו כמו 20, 25 איש, ואתה מנהל לו שיחה במקביל אליי, אני מבין, אתה רגיל, אולי גם באמת תשלח כבר את הרשימות. אבל בכל מקרה, ללכת איתו יחד למערת המכפלה בדרך להתפלל בבוקר, פשוט תענוג בבוקר, בערב, תפילת ערבית. חוויה, חוויה. חוויה של החיים. רציתי אבל להגיד לכם, אני הסתכלתי לחיילים האלה בעיניים, ואני רוצה בעוד חודש וחצי להסתכל עליהם ולהיות מאושר. ואני מאמין שאם תקום כאן ממשלת ימין, אבל ימין מלא מלא, לא ימין, אתם יודעים, חצי ימין, ימין רק בדיבורים, ימין מלא מלא, זה יכול לקרות. טוב, מעניין אם ביידן יזמין אותך לפגישה. טוב, עורך דין, תבקש תקחוץ, יהיה קטעים. עורך דין איתמר... אני אגיד, התפטרתי את המשקעי לשמות, אני יכול גם אותך לפתוח. מדהים. עורך דין איתמר בן גביר, תודה רבה, ושיהיה לי עם ישראל בהצלחה, עם ישראל לפני הכל. תודה לכם, להתראות. תודה. טוב, הלל, ראינו, שמענו, בהחלט מעניין, יש המון תגובות על הדברים האלה של בן גביר, ובכלל על החיבור הזה. ואתה רואה כאן, אני חלק מהשמות מכיר משידורים קודמים, מהצופים שלנו שאני רואה כאן בפייסבוק ובוואטסאפ, חלק אני לא מכיר, תמיד יש חדשים, אבל אתה רואה כאן ליכודניקים ששמחים מאוד, ואנשים שבמחנה ימין ששמחים מאוד, ואפילו מישהו מימינה כאן שהוא שמח על החיבור הזה, כי הם מבינים בסופו של דבר צריך ממשלת ימין ולא שום דבר לא, יש, אחר. יש יותר מאופטימיות זהירה. הבוקר, בסופו של דבר, כרגע גם איחוד הימין, שללא ספק יהיה בכנסת הבאה, גם המפלגות החרדיות שלבטח הביאו את ה-16-17 מנדטים, מפלגת הליכוד שכל מה שהיא צריכה זה רק לשמור על כוחה, וכבר התרחיש חיובי. כרגע מה שנותר באמת זה נפתלי בנט, בכמה הוא יצטמק ממה שכרגע נותנים לו הסקרים, השאלה אם בהרבה או במספר מועד, ובאמת הוא בסופו של דבר יצליח להיות על 8-9 מנדטים, שזה באמת אולי התרחיש האופטימי ביותר עבורו, ואז האם הוא ימליץ על בנימין נתניהו בניגוד למה שהוא אומר כעת, כי כרגע לפי מה שנפתלי בנט אומר, אנחנו, אם הוא יעמוד במילדו, אנחנו צועדים לבחירות חמישיות, או שמה בסופו של דבר הוא יבין כרגע את גודל השעה, את האופציה להקים ממשלת ימין, שאני, לעניות דעתי, אם הוא לא יעשה כך, אף אחד בציבור הימני לא יסלח. בוא נאמר כך, אם יהיו 61 מנדטים, השאלה של בנט זה לא השאלה כרגע, זה רק אם נתניהו רוצה להכניס אותו או לא. לא, אני אומר... כן, הבנתי, הבנתי, כן, אבל אני אומר, גם אם תהיה ממשלה שהיא על 60, 59, אני לא רואה את בנט לוקח את הממשלה הזאת למקום אחר מאשר ימין. ואנחנו מכירים את נפתלי בנט, ואנחנו מכירים את הילד שקד, אתה יודע, יש את כל האלה שכותבים תגובות, אלה אנשים שיושבים עם ימין על מלא, ולא, גם הם מעדיפים ממשלה כזאת, אין בכלל שאלה, הם נמצאים כעת במקום שהם צריכים, אין להם משהו, הם אומרים, אנחנו רק עם ביבי וביבי, אין מה להצביע להם, אז צריך ללכת למשהו אחר בעניין הזה, זה לא אומר שאני מקבל את הדרך הזאת, אבל כל אחד בוחר לו את הדרך, אבל לפחות הבוקר הזה צריך לומר אחרי 24 שעות האחרונות, המצב או מבחינת ממשלת ימין השתפר לחלוטין, וזו השורה התחתונה. אנחנו נצא להפסקון הקצרה ומיד נמשיך עם עוד מגוון נושאים מעניינים וגם התגובות שלכם מהבית, מיד. חזרנו, חברים, בוקר טוב ישראל, כאן תוכנית הבוקר של ערוץ 20, ירושלים בירתנו השלמה והנצחית. תחילת שבוע אני בקריות, כל השבוע בירושלים, הכי כיף, הכי טוב. הלל, קצת קורונה, מה קורה בארצנו היפה והמיוחדת? כן, אז מבחינת נתוני קורונה, משרד הבריאות מוציא את העדכון האחרון שלו סמוך לחצות. על פי מה שהיה באותו לילה, אנחנו יכולים להגיד שעדיין
יש התייצבות של מספר החולים הקשים. יתרה מכך, אפשר גם להגיד שעל פי מה שמדווחים כרגע הנתונים מבתי החולים השונים ברחבי הארץ, אחוז התמותה בקרב מונשמים עלה לאזור ה-50%, שזה נתון שהוא פחות חיובי, אבל בדברים המסתמכים יותר, אנחנו יכולים להגיד ש-3.3 מיליון אזרחי ישראל כבר התחסנו במנה הראשונה, וקרוב לשני מיליון מחוסנים במנה השנייה, שזה בהחלט משהו שהוא מעודד, כי בסופו של דבר אנחנו יודעים שכ-10 עד שבועיים לאחר החיסון של המנה השנייה, אתה כבר אמור להיות מוגן בבין 90-95%, וככל שיהיו יותר אזרחים כאלה, אנחנו גם נוכל לראות איזושהי ירידה משמעותית יותר בתחלואה. אבל בוא, אז חשוב לי להגיד משהו בבוקר הזה מעבר לנתונים האמפיריים. בסופו של יום, אני אתמול הזדמן לי לעבור על אחד מפרוטוקולי ועדת מומחי משרד הבריאות. זאת אומרת, אנשי המקצוע, האנשים שהעבודה שלהם זה להציל את עם ישראל מבחינה מקצועית. וכתוב שם שחור על גבי לבן, מדינת ישראל צריכה להיות בסגר עוד זמן. ממש לא עד מחר כמו שבני גנץ רוצה, ממש לא עד יום ראשון כמו שיש איזשהם ניסיונות להגיע איתו לפשרה. מדברים על שבוע, 10 ימים, שלאחריהם אנחנו נראה ירידה כנראה, בעזרת השם, דרמטית בתחלואה. אממה, כרגע בגלל שיקולים פוליטיים צרים, בעיקר של אנשי גנץ בממשלת ישראל, מדינת ישראל צפויה מחר פשוט להיות ללא סגר, לא שהיום אנחנו באיזשהו סגר אמיתי, אבל להיות משוחררת מהרבה מאוד דברים נחוצים וקריטיים, לרבות פתיחת מערכת החינוך, מה שמבקשים לעשות כבר ביום שני. על פתיחת מערכת החינוך בשבוע הבא, נכתב באותה פרוטוקול של אותה ועדה שהתכנסה בשני לפברואר, זה יביא לתחלואה קיצונית שספק אם מערכת הבריאות תדע להתמודד איתה לקראת אמצע סוף חודש מרץ. ונשאלת השאלה, מדובר בתאריך בחירות. יש מישהו היום במדינת ישראל במערכת הפוליטית שחס וחלילה חס ושלום מעוניין שיהיה גל תחלואה ביום הבחירות? את מי זה משרת, ריבונו של עולם? חיי אזרחי ישראל עומדים כאן על הפרק. זה מה שצריך לעניין עכשיו כל איש ואישה, גם במדינה ולרבות בממשלת ישראל. בועז, אני לא מצליח להבין את השיקול חסר אחריות הזה. תראה כמה חשוב באמת להתחסן. החיסון הזה כל כך, כל כך חשוב. אנחנו רואים את המספרים בעלייה, אבל עד שלא כולנו נתחסן, כולם יסיימו עם זה, וכולם ילכו לעשות את הדבר הזה, החשוב הזה, מציל החיים, אנחנו נשאר בבעיה. אבל אתה יודע מה, בוא ניקח את ה... דברים הפשוטים, אתה יודע, אתמול אחרי התוכנית האולפן הפתוח נסעתי מכאן לבית המלון, עליתי על מונית ואני שואל את נהג המונית, אגב ערבי, לא זוכר את שמו, אבל מאזור שואפת, הוא זה שהסיע אותי הנהג, ואני שואל אותו איך השורו לעבודה, מה קורה, אז הוא אומר, לי, מה אני אגיד לך, איך אומר, הכל מן עלה, אבל עכשיו לא, מצב לא טוב, כך הוא אומר לי, אבל הוא אומר, תראה, תשים לב, זה אחד ש... לא בכיוון של נתניהו, אתה יודע, מן הסתם, ואומר לי במילים האלה, אבל הוא הביא, ראש הממשלה הביא את החיסונים, אנחנו תוך חודש נהיה בחוץ, אז לא יהיו פה תיירים, הוא אומר לי, אבל המסעדות פה והפאבים והכל ככה יהיה מלא, אתה מכיר את ירושלים טוב ממני, עלל את המילוי שלה ברחובות, איך אמור להיראות בימים הרגילים, איך הוא נראה ביום רגיל, והוא אומר לי, ותהיה פרנסה ואנחנו נהיה ראשונים לצאת מזה, אז אני רגוע, הוא אומר לי, לא קל, הוא אומר, הוא צריך 7,000-8,000 שקל רק כדי לחסות את עצמו, אבל הוא אומר, אנחנו בסדר, והוא אומר, לעומת חברים שלי במקומות אחרים בעולם, המצב שלנו בסדר, הם מקנים בנו. הוא אומר לי את זה, נהג מונית ערבי. כן. וזה בעצם מביא אותך לחשוב ככה עוד, לא רק זה, אבל לחשוב על הדברים. יש את עניין המגזריות של הקורונה שלי, באמת כואב לשמוע את ההשתלחות גם בנושא הזה. כן, זה לא רק בנושא הזה, בחברה החרדית. אז אני יכול להגיד לך ולצופים שאחוז החולי קורונה היום, הנדבקים בנגיף הקורונה, בקרב האוכלוסייה החרדית, מכלל החולים, מדובר על 24%. זאת אומרת שאם אינני טועה, על פי הלמ"ס, האוכלוסייה החרדית מהווה בין 20-22% מכלל מדינת ישראל, מי שמגדיר את עצמו כך, אז מדובר על הממוצע שלהם באוכלוסייה. יחד עם זאת, מקדם ההדבקה, כרגע באוכלוסייה החרדית, הוא הנמוך ביותר,
0.87. על זה לא ידברו. אבל במגזר הכללי, החילוני, המסורתי, שכן, גם אני ואתה נמנים עליו, הוא מעל 1. אם אני אותו 1.03. אז בסופו של יום, כאשר אני ככה, אתה יודע, מגיע בסוף יום העבודה הביתה ופותח את הרשת החברתית, אני רואה את כל הפרות ההנחיות במגזר החילוני, את המסיבות המחתרתיות, את זה שאנשים יוצאים ולבלות בחופי הים ומנצלים את הינואר, את הפברואר החמים והשמשי שיש לנו. אז שאתם יושבים בבית, אותם אנשי שמאל, ומתענגים על ההפגנות בשם הדמוקרטיה, הצפופות, עד אפס מקום, ושאתם אומרים שזה לגיטימי, שעשרת אלפים איש בתמרה הולכים ומלווים לדרך אחרונה, איזשהו צעיר ערבי שנהרג, כן, בנסיבות טרגיות, אבל את אותם חסידים שמלווים את הרב שלהם, שהיה מאור עיניהם כל חייהם ומודל להרצה, על זה אתם משתלחים? זה כבר לא לעניין. והמקור של זה, לעניות דעתי, הוא בשנאה כלפי האוכלוסייה שרובה נפלאה ומקסימה, והלוואי שהרבה מאוד היו כמותה שעושים את כל החסדים ואת כל ההתנדבויות האלה וכל הארגונים האלה, שאילוליהם לא היה אף אחד אחר שימלא את המקום שלהם בהם. אין לי מה להוסיף. אין לי מה להוסיף, רק לומר בוא נצא להפסקה קלה ומיד מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו חברים יקרים, אתמול השר אלי כהן היה באולפן ערוץ 20 בסיפור המרכזי אצל הראל סגל, בוא נראה את הרעיון הזה. שלום לשר המודיעין, חבר הכנסת אלי כהן ליכוד. שלום, שלום אדוני. שלום, טוב, ראשית, קראנו פה בתחילת המשדר, ראינו איפה המנהיגים של כל שאר המפלגות הפוליטיות שיקראו לאנשים להתחסן. זה נראה לי, זה לא נראה לך מוזר שאנשים שהתחסנו בעצמם, בנט, שר, לפיד, לא קוראים לאנשים ללכת להתחסן? אתה יודע, נראה לי שבסתר ליבם הם מאוד רוצים שאנחנו נחשל בקורונה, מכיוון שאולי ככה הם הצליחו. אני גם רוצה לומר לך אמירה קשה מאוד. בוא נודע על האמת. אתה חושב שלפיד, שר ובנט רוצים שאנחנו נקשר בקורונה? אתה יודע, אני ראיתי אותם, שאף אחד מהם אגב לא האמין שאפשר לבוא ולפתור את משבר הקורונה. אגב, מה אמר לפיד? לפיד אמר בינואר היו 5 חיסונים. אגב, הוא התבלבל, היו 5 מיליון חיסונים. שחל אמר את המילה מיליון. גדעון סער דיבר על המודל הסלובקי, שטויות. אגב, הספר של בנט לא ראיתי בדיוק שהפך לזה רב מחר כזה או אחר. ואנחנו ראינו שמי שבא ועשה טלפוני, ואתה יודע, שכן אמרו, ביבי מתקשר, ביבי עושה, כן. מדינת ישראל אכל למנכ״ל פייזר את הראש. אכל לו את הראש, אבל הביא את התוצאה. ובסוף היום מדינת ישראל תהיה המדינה המערבית הראשונה שמנצחת את משבר נגיף הקורונה. אתה בטוח, אתה לא צריך להיזהר עם הבידאו. כי המוטציות עושות בנושמות. קודם כל, גם המוטציות שיש עכשיו, גם המוטציה הבריטית וגם המוטציה האפריקאית, זה בא ונותן פתרון. נכון להיום בבוקר, יותר מ-50% מהאוכלוסייה בישראל, האוכלוסייה בת חיסון כבר התחסנה, יותר מ-3.2 מיליון ישראלים. באירופה, הכלכלה חזקה, בארצות הברית, רק יכולים לבוא ולראות. ואנחנו רואים עכשיו באירופה שואלים את עצמם, איך יכול להיות שישראל עושה ופועלת ומשיגה? והדבר הזה יחסוך חיים של אלפי אנשים. אנחנו נהיה הראשונים שנפתח את המשק. תשמע, רק היום הודיעו בחלק ממדינות אירופה על סגר לעוד 3 חודשים. אנחנו היום בלילה נתכנס בממשלה כבר לדבר. ומה יהיה? אני זוכר את הדיווחים שלו. זה נראה כאילו קרב, שוב, קרב פוליטי בתוך ישיבת הממשלה, שכחול לבן מובילים קו שכל מה שהמומחים של משרד הבריאות, הרי סך הכל, אם אני מבין נכון, ראש הממשלה זה לא רעיונות שלו, הוא מביא מומחים, המומחים פורסים את משנתם. משרד הבריאות. משרד הבריאות, ואז כחול לבן, הפעם קודמת, מי הביאו? את זה מהסרט של אורלי וגיא, נכון? את פרידמן. את הרופא. כן. פרופסור פרידמן. לא, אבל היום למשל כחול לבן כבר פרסמו את התוכנית שלהם לקראת יום ראשון, לקראת מה יש שם? אז תשמע. זה משהו נורמלי, זה מנהל תקין? אבל הדבר הכי הזוי היה אחרי שיבת הממשלה האחרונה, הם באו ואמרו שהליכוד פועל באופן פופוליסטי, כאשר כל הגורמים המקצועיים אמרו, עד יום ראשון, מיום ראשון באופן מדורג, אנחנו לא רוצים להגיע בשום תנאי לנושא של סגר רביעי. ועכשיו אנחנו מדברים על כל יום בין 100,000 ל-200,000 מתחסנים, שזה מגדיל את הדבר. מדברים על פתיחה, מדברים לעשות את זה בצורה מדורגת. עכשיו אני חבר, הם לא עוברים את אחוז החסימה, ולכן הם רוצים להיות בכותרות, ולכן הם אומרים דברים מוזרים, דברים מוזרים. כן, אבל השר כהן, צריך לצלול גם לנתונים עצמם. אומרים אנשים בערים ירוקות,
שכבר התחסנו, למה בשבת הקרובה, אם יהיה מזג אוויר טוב, אנחנו לא יכולים לצאת עם הילדים לטבע, למקום פתוח. התחסנו, העיר שלנו ירוקה, למה אנחנו צריכים לסבול בגלל בני ברק או מודיעין עילית? אז קודם כל, אנחנו ראינו שהמודל הדיפרנציאלי הוא לא עובד בצורה טובה. ולכן, אבל יש כבר בשורה, אתה יודע, במדינת ישראל, אנחנו רואים את האור בקצה המנהרה. אנחנו כבר מדברים בשבוע הבא על חזרה מדורגת. קודם כל נזכיר שכל העסקים מתחום התעשייה, מתחום השירותים בישראל היו ופעלו. וגם העסקים שיש בהם התגודדות של קהל, כמו בתי קפה, אולמות תרבות, אירועי ספורט, אנחנו הראשונים, אתה יודע, באירופה, לדעתי, מי שחובב ספורט בעונה הקרובה לא יהיה. סגור, רגע, אני הולך איתך. ישראל זה יהיה. ואני אגיד לך, אתה יודע למה זה יהיה? זה יהיה בנושא הזה בזכות, כן, נתניהו, תגיד, חפר. חפר, אבל בנושא הזה הביא את התוצאה, ואני רוצה לומר לך, אנחנו כבר מדברים על הבחירות שיהיו אחרי הקורונה, ואני שואל אותך, מי יוכל לבוא לטפל טוב יותר, גם בנושא של האבטלה, והצגתי תוכנית לראש הממשלה, מי יוכל לטפל טוב יותר? אלא, טוב, נגיע, נגיע, נגיע לזה. נתניהו או לפיד, בעיניי התשובה טוב, פורה. אבל אנחנו, עכשיו אנחנו, אני רוצה להישאר איתך בישיבת קבינה, ישיבת הממשלה הערב על נושא הקורונה, אתה מעריך שהסגר יימשך עד יום ראשון, תצליחו לשכנע את בני גנץ, כאילו לא לת... כי התחושה היא שמאוד מאוד מפחדים משישי שבת, שזה יהיה פריצה כללית של כל כל הגדרות. דבר הכי מוזר שיש. אנחנו נמצאים בממשלה פריטטית, שבה הליכוד עומדת עם 30 מנדטים פלוס, ומצד שני, מישהו אחר שמחזיק בחצי מהכוח, שנכון עכשיו בסקרים, 4 מנדטים. בסדר, אבל יש הסכם, זה הסכם. לא, אז אנחנו מכבדים את ההסכם. ולכן החשש שלנו, שהוא רוצה לעשות דברים פופוליסטיים, על מנת לבוא ולהישאר בכותרות. מה זה פופוליטי? הוא רוצה לפתוח את הגני ילדים? אתה יודע, זו דרישה שהציבור כבר... מה, אבל אני אגיד לך, מה זה לפתוח את הגני ילדים? גם אנחנו רוצים לפתוח את הגני ילדים, ואנחנו אומרים, אגב, גני ילדים... אפשר לפתוח את הגני ילדים? לא יפתחו ביום שישי. אנחנו מדברים בשבוע הבא, מיום שני, גני ילדים עד וכיתות עד ד', י' י' ב', ואני אומר בנושא הזה, שכבר יכולים להתחסן, ואנחנו אתמול... יש גיבוי של משרד הבריאות לרעיון שהכיתות הנמוכות ייפתחו? כלומר, זה מקובל עליהם? כן, אני רוצה גם להגיד למה. זאת בשורה? קודם כל, 90... כן, תכניסו את זה. 90% מהנפטרים והחולים קשה מעל גיל 50, ולכן ראש הממשלה בא ואומר אתמול וקורא לאנשים, צאו להתחסן. והנה אני אומר לצופים שרים אותנו, אני יצאתי להתחסן. אמא שלי כמובן הלכה להתחסן, אשתי מורה בבית ספר, גם היא הלכה להתחסן. זה הפתרון שלנו, הדבר הזה מציל חיים של אלפי אנשים. תגיד, אתה מסכים עם נתניהו, שככל שהקורונה יורדת, הליכוד עולה, וההפך? קודם כל, אנחנו עכשיו, הקורונה בהחלט מהווה נושא מרכזי במערכת הבחירות. אגב, היו לנו הישגים מדהימים במהלך השנה האחרונה. אתה יודע, אם אתה מדבר על 4 הסכמי שלום, עם איחוד האמירויות. נדמה לי שהיית באחד מהסכמי השלום עליו. סודן, אתה יודע, אני הייתי לפני שבוע בסודן. כן, בסודן. הייתי שם בסודן, אגב, אני חייב לספר לכם, מתקשר אליי מיכאל קליין, יושב ראש בית הדין של הליכוד, ביום שישי, אומר לי, אני זוכר שהייתי חייל בתעלה, והכינו אותי מה קורה שמגיע חייל סודני גבוה, אתה יודע, הם מאוד מתאפיינים בגובה שלהם. אני הגעתי לשם, נפגשתי עם אל בוראן, עם הנשיא. אגב, סודן הייתה ציר של הברכות, איראן, סודן. כן, אבל יש לנו שם, אני אשאל אותך, תגיד במדינות אחרות, הנה, בוא נעבור בתנועה חלקה לכלכלה, לפני שנגיע לישראל, סודן, מה יכול לעניין את ישראל בסודן? מה יצא לנו מזה? רק כיף, קודם כל... יש דיונות, אין מחליק בה... סודן, אתה יכול להצטרף למלחמת אזרחים. מה שלא לעשות בסודן? אתה יודע, הדבר הזה יוצר יציבות אזורית. אם אתה מסתכל על המפה, ישראל, מתחתיה מצרים, מתחתיה סודן. הדבר הזה למעשה מביא יציבות אזורית. אני הסברתי להם ודיברתי איתם, אני חושב שהם גם מבינים, אל בוראן, נשיא, הוא איש רציני. הם דחקו משם את איראן. כל מדינה שאיראן פעלה בה, הרסה את אותה מדינה. תראה את החיזבאללה בלבנון, תראה את הג'יהאד בעזה. זה המעבר שלו להיות פרו-אמריקני, פרו-מערבי. הדבר הזה משנה את המזרח. גם עם הממשל החדש, כי ראינו, אתה יודע, רגע, שנייה, אתה רץ מהר אפילו יותר מאיתנו. קודם כל, לגבי סודן, לפני שנכנס, יש איזושהי אפשרות, איזשהו סיכוי למצוא פתרון לבעיית המסתננים בדרום תל אביב עם סודן? קודם כל, חד וחלק. אני שמתי את הנושא הזה על השולחן, ואנחנו מבחינתנו, ואני לא מתבייש, מדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית, אנחנו רוצים רוב יהודי. מדינת ישראל היא לא מדינת כל אזרחיה, ואנחנו במסגרת התוכנית מקדמים את חזרת הסודן. שאלה אחרונה, תן לנו פה סקופ נאה למחר לגבי הגשת הרשימות, ששת השריונים המיועדים לראש הממשלה. קודם כל ראש הממשלה. בליכוד, מי יהיו הפנים החדשות בליכוד? קודם כל הליכוד, יש את הנבחרת הטובה, האחראית, המנוסה. ראינו את כחול לבן עם 33 או 36 מנדטים. זיו שילון מצטרף. שזה התפוצץ. אני אומר לך עכשיו ראש הממשלה,
בנושא הזה. אראל, זהו, כל שחק פוקר, אתה רואה, אתה רואה את זה, אני מסתכל על הפנים שלו. אראל, אולי אתה תצליח, אני לא... לא, אני מפחד ממנו, אמרתי לך למה. אבל אתה יודע, אני רוצה לשאול את עצמך, והצופים שלנו שישאלו את עצמם, שצריך לבוא ולדון בהסכם הגרעין, מי יוכל לעשות את זה יותר טוב? נתניהו או לפיד שהאמין בהסכם הגרעין הגרוע? אבל אתה לא מפחד מהאמריקה, עכשיו שביידן בא, עצר את עסקת ה-F-35, יש מי שמדבר גם על מרוקו, שהוא יעצור את ה... שהוא יביע התנגדות לסיפוח של סערה המערבית. יכול להיות מצב שבו אנחנו נעמוד שהמדינות הללו שחתמו איתנו הסכם השלום לא יקבלו את האתנן האמריקאי ואנחנו נשלם את המחיר? להערכתי לא. והנה אני רוצה לומר לך משפט שאמר לי נשיא סודן אל בורן בפגישה ההיסטורית שהייתי שם. הוא אמר, יש לי אינטרס לעשות שלום עם מדינת ישראל. היום מדינת ישראל עושה שלום תמורת שלום, שלום מתוך עוצמה. כל הפרדיגמה של השמאל שאמרה, בלי חלוקת ירושלים, בלי מדינה פלסטינית, לא תוכלו לבוא ולעשות את זה. והנה, אנחנו מוכיחים שזה עושים את זה. אנחנו מוכיחים שאפשר לעשות תהליך מדיני. ולכן הדברים האלה מאוד משמעותיים. גם ליציבות, אתה יודע, איחוד האמירויות, דיברנו מיליארד שקל מסחר בין המדינות בחצי שנה הראשונה. זה נתון שהוא נתון מדהים. אנחנו חייבים, אומרים לי לסיים, אבל בכל זאת, יש בשורה, אתה יודע, יש לנו כמעט מיליון מובטלים, נכון? אנחנו מדברים על כמעט מיליון מובטלים, חלקם בחלט, חלקם לא בחלט. יש בשורה? בהחלט כן. מטעם משרד הכלכלה. כן, אני אומר לך, אני גם שהייתי משרד הכלכלה בשנת 2019, הייתה אבטלה נמוכה ביותר, מתחת ל-4%. תכננו 10 צעדים, ואנחנו נוכל להחזיר את האנשים לעבודה. אגב, יאיר לפיד אמר שלא מבין בכלכלה, האמת בנקודה הזאת אני מסכים איתו. משפט אחרון על הלין שעוברת אורלי לוי כשמנסים לשריין אותה? קודם כל, אני אומר דבר אחד, נתת מילה, תעמוד בה. ולכן, אם ראש הממשלה נתן מילה לאורלי, צריך בנושא הזה לבוא ולראות ולעמוד. ואני מקווה שהחיבור היום, אגב, ראיתי את הצביעות של יאיר לפיד, שתוקף את החיבור בין סמוטריץ' לבן גביר. אגב, זה אותו לפיד שרצה להקים ממשלה עם הרשימה המשותפת. אגב, הוא הולך להקים ממשלה עם מפלגת העבודה, אני מניח, עם לפיד, יצטרך מפלגת העבודה, יצטרך להיות איתה. כן, מספר 7 שמה. שמענו את מספר 7. לדעתי, אמרה התבטאויות יותר קשות ממה שבן גביר אמר. אני לא יודע איזה תמונות יש לה בבית, אבל זה לא ענייננו, אנחנו רוצים להיפרד משר המודיעין, חבר הכנסת אלי כהן, ושהבנים שלנו יצאו מהר, שיזכרו את העוצר. שרות 3 שבועות, קדימה גולני. יאללה גולני, תודה רבה אלי כהן. טוב, זה היה השר אלי כהן, ואנחנו רוצים לעבור לגזרה אחרת שמאוד מעניינת את עם ישראל, כל התכמון שהולך שם, בוקר טוב, מצטרף אלינו כאן, חנוך עוז. בוקר אור, בועז. חבר מועצת, זה נסדר לך אחר כך את האוזנייה. מה קורה אצלכם, מה חדש בנושא של יד בן ארי? אני מבין שאתה מבקש שם את החומרי חקירה, עשו לך בהתחלה לא, ועכשיו הכיוון הוא בסדר. כן, בהתחלה אמרו שלא, אבל אחר כך... אפשר לסדר לו בינתיים את האוזנייה, גם בזמן שידור, גם אם יראו אתכם, לא קרה כלום, בואו נסדר את זה, כן. התובעת פניתי אליה בשנית, היא בדקה את זה, והיא תעביר את עזרת השם בתחילת השבוע, את חומרי החקירה, ואני אוכל... להגיש ערר, ואתה מגיש את הערר הזה למי? לפרקליטות המחוז. ואנחנו נראה מה פרקליטות המחוז תענה, ובהתאם נפעל. כי הסיפור הזה של בן ארי, אנחנו ממוקדים בחריגות בנייה, אבל זו פרשה שמתחילתה ועד סופה, היא שערוריה שלמה. יש שם בועז, עמותה, שחברים בה, אנשים משקיעים, 29 יחידות, זה בכלל למחוסרי דיור, הם לא מתגוררים שם. זה שאני מתעקש על התכנון ובנייה זה כי אני לא רוצה לוותר על שום דבר. אצלה המקרה הוא, יש לו משנה של חומרה, כי זה גם לקחו את הקרקעות שלא כדין ולא עבורם, וגם עושים חריגות בנייה, וגם אתה יודע, גם צועקים וגם מתקרבנים. אז הנה, מצטרף אלינו גם אלי ציפורי, חברנו שנמצא על הקו, גם כן מי שנאבק בעניין הזה. בוקר טוב אלי. בוקר טוב. אז הנה, יש לך פה את חנוך עוז, תנהלו שיחה, תספרו לי, שניכם, מה הולך להיות עם הסיפור הזה? אני חושב שחנוך עושה את הדברים הנכונים, אבל במידה מסוימת, וכולנו יודעים, וגם חנוך יודע, אתה נכנס פה לאיזשהו מעגל, שבו אתה פונה לחברים, למעשה, של ליאת בן ארי, או לליאת בן ארי בעצמה, כי היא מייצגת את הפרקליטות, כדי לבקש מהם לדון ביחור על החלטה שנוגעת לליאת בן ארי, שזה אבסורד. אני הייתי חושב שצריך בכלל לנסות להעביר את זה לא לפרקליטות המחוז שכפופה
ישירות למעשה לפרקליטות מיסוי וכלכלה, כן? צריך, זה עבירות שקשורות למיסוי וכלכלה, אלא לפחות להעביר את זה לפרקליטות אחרת, לפחות, לפחות, רק למראית עין. אבל כולנו יודעים, חנוך, גם אתה יודע, שזה משחק מאוד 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 לא נקי של אנשים שהם כביכול שומרי הסף, אבל הם שומרים רק על עצמם, הם לא שומרים על הציבור. גם חנוך יודע שמלכתחילה היה פוטנציאל קנס פה של מעל 100,000 שקל לליאת בן ארי. אז מלא לא הגשתם כתב אישום, אבל קנס כלשהו, כל אזרח ממוצע מקבל קנס. אלי, תראה, אני אגיד לך משהו. אתה צודק בתחושה הראשונה, שכאילו אנחנו נמצאים בתוך אותה מערכת וכל אחד ישפר עמדה עבורה. אבל אני חושב, שבמקרה הזה יהיה קצת בעיה לשפר, עמדות, כי הראיות הן ברורות. יש את ההודעה שלה, יש את הדברים, אנחנו יודעים בדיוק מה קרה שם. כל אדם שיחשוב לעגל פינות או לעשות איזושהי פרוטקציה ולחרוג, אתה קודם כל חייב כדי לגשת אליו, כדי שהוא יעשה את זה, ואני מקווה שלא יעשו את זה. ומי שיראה את החומרים, הוא יבין שאין פה הרבה מה לעגל פינות. אין פה הרבה מה לשחק, הדברים ברורים, היא בעצמה הודתה שזה עבירות, אז מה מישהו יכול לבוא ולהגיד שזה לא עבירה? לא. עכשיו, למה בדיוק צריך, אני לא שותף אלי לחשיבה שכל הפרקליטים לא בסדר, או שכל השופטים לא בסדר, או שכל השוטרים לא בסדר. הוא לא אמר שהם לא בסדר, הוא אמר ש... תראה, במילים אחרות כולם מוחזקים. כן. הם לא יכולים לעשות, הם עושים כדבר המלך, כדבר המולך. כדבר, מי אסתר חיות ומטה, הם לא יכולים לעשות שום דבר אחר. נכון, אבל תראה, הם לא הלכו נגד המערכת. אסתר חיות, לדוגמה, מה אמרה שתפסו אותה? אמרה, אני עשיתי, אני ובעלי, ושכרנו שירותים של אדריכל, ולקחנו בן אדם שיקפיד על החוק במלוא החומרה. היא לא התנערה. פה יש התנערות. עכשיו, כל בן אדם שיושב שם... אסתר חיות בבית חגיגה, עזוב אותנו, כן. לא, לפחות על לקיחת האחריות. כן, בפעם האחרונה כבר שפנינו זה כבר היה נושא מוצע, כבר לא רצתה להוסיף יותר, אחרי שהבינה שיש לנו יותר... גם חוץ מזה, למה שבן אדם יסכל את מקום פרנסתו ויעגל פינות למישהו שקיבל גם את הנכס שלו כדין? למה? למה צריך פרקליט מחוז לעזור לבן אדם ש... אני אגיד לך, חנוך, אתה צודק שיש פרקליטים גם ישרים. אבל הבעיה היא שכולם נכנסים לאותו מעגל שהם לא יכולים לצאת ממנו, כי כולם לא יוצאים מהכלל. ותראה את התמורה. לא, אתה צודק לגבי הניגוד העניינים המובנה. יש ניגוד עניינים מובנה. נכון, יש ניגוד עניינים. לא חלמו, לא חלמו. הם מפחדים לקבל, אתה יודע, חנוך, הם מפחדים לקבל את ההחלטה הנכונה להעמיד אותה לדין, פן יבולה להם, הם לא יקודמו. ברור, המערכת לא הכינה את עצמה, בשביל זה צריך רפורמה בפרקליטות, במערכת המשפט, כל המקומות האלה. בשביל זה לא צריך בן גביר וסמוטריץ' בפנים. פרקליטות המדינה תעבור עבירות בנייה. אז יש לנו פה באגב, ברור שיש פה איזשהו... חברי, בשביל זה יסכים איתי לציפור, הצלחת את הציונות הדתית בפנים, בממשלת 61 לפחות, ואז אפשר יהיה להתחיל לדבר על הדברים האלה, והפרחחים האלה שעושים לנו עבירות על הפרצוף, יועמדו לדין. רק ככה, אין שום אופציה אחרת, כי כל היתר הם מכסים אחד על השני, זו מערכת שמחזיקה את עצמה, זו מערכת מושחתת, ואני לא חושב שיש מישהו שיכול לחלוק על הדברים שלי. יש פה גם פגיעה בתואר המידות, אנחנו משתדלים בשנים האחרונות לעשות קידום תואר המידות, לעשות כל מיני פעולות לקדם את תואר המידות, פה זה הכל הפוך. כן, טוב, אלי, אני לא... אני רק רוצה להגיד את מילה, תאר לך שיומד בצלאל סמוטריץ' ואו אמיר אוחנה, או יריב לוין יהיה שר משפטים. במקרה הזה הספציפי של ליאת בן ארי, צריך לדפוק על השולחן ולהגיד, דברים לא יעשו. יש דין אחד לליאת בן ארי, ויש דין אחד לעשרות ומאות אזרחים אחרים, שתופסים אותם על איזשהו פיצול או על דבר פעוט אחר, ומכניסים אותם למשור... אנשים משלמים על העברות כמו שלה 50,000 שקל, קנס. נכון. 50,000 שקל. חוץ מזה, מה עם כל הדבר היותר חמור? שזו הנושא הקנייני שעוד לא נגענו בו. אבל אני רוצה... מדברים על התכנוני ועל החריגות בנייה. אני רוצה, חנוך, לשאול אותך, חנוך, בדקה וחצי שנותרה לנו כאן, אני רוצה לשאול אותך, איפה משרד הפנים בכל העניין הזה? שחבר מועצה פונה ומבקש מה שהוא צריך לקבל, ואם הוא לא מקבל, יש משרד פנים. זה הנושא, זה לא פרקליטות. כן. איפה זה? ברגע שהעירייה, בסופו של יום, כן מעביר את החומרים והכל, אז אנחנו אמרנו להם שאנחנו נפנה למשרד הפנים וכל מה שצריך, למנהל התכנון,
אבל ברגע שהם הודיעו שהם יעבירו את זה, אז אני לא חושב שיש טעם בעניין. אתה מבין? עוד לפנות עכשיו למשרד הפנים. אבל אם נצטרך להגיע למשרד הפנים, אנחנו נגיע. כן, אבל אני מדבר על הדבר הזה שחבר מועצה... לא, אני מדבר על דבר כזה שחבר מועצה דורש שוויון ואכיפה לא בררנית. נכון. שתהיה בין, קורלציה בין מה שחוטף מישהו בכיר לבין מה שחוטף אזרח. פה אני מצפה למועצת העיר, כי העירייה לא פועלת לפי מה שצריך. לא, זה ברור. זה ברור שצריך לשנות את מסמך המדיניות מבחינת מועצת העיר, וכדי להתמודד עם המקרה הזה. אסור שזה יקרה מצב כזה שיהיה הנחות סלב, ואנשים אחרים שלמו 50,000 שקלים. זה לא דבר רגיוני. זה לא דבר שהוא נסבל בכלל. טוב, אבל רק בואו נגיד את השורה התחתונה, אנחנו בדרך לערר, הסיפור הזה עוד לא גמור. עוד לא גמור ועוד לא התחלנו את העניין הקנייני, את כל הנושא של המכרזים. הצד השני. אנחנו ממצים את הנושא של התכנון ובנייה. חנוך, עכשיו אני רוצה לבשותך בועז משפח. אתה יודע, בועז, יש תקווה, כי ברגע שחנוך יגיש את הערר, יהיה שר משפטים, אנחנו מקווים, מהימין. טוב, תודה רבה, תודה רבה. ברשותך, צריך להגיד, כן, מילה, תודה רבה לכל התושבים שם. אצלנו בראש העין יש היענות יפה מאוד לחיסונים. הגיענו ל-40% מכל העיר, אבל זה 80-90% מאלה שהם מותר להם. ליד בן ארי שרה לכם להתחסן, טוב, יפה. חנוך עוז, תודה רבה לך, חבר מועצת העיר ראש העין, וגם חבר הוועדה לתכנון ובנייה שם, לתכנון והריסה, כל מה שאתם רוצים על ראש העין. בסדר, אנחנו חברים נצא למבזק, אחר כך השעה השנייה שלנו כאן. בבוקר טוב ישראל. חזרנו, בוקר טוב ישראל, השעה השנייה שלנו כאן באולפננו בירושלים בירתנו הנצחית והשלמה. קצת מוזר שצריך להזכיר את זה כל הזמן, אבל לאלה שחושבים שזה לא ככה, או רוצים שזה לא יהיה ככה, אז אתם יכולים לרצות. טוב, אלל, תשמע, רגע לפני שנתחבר לקובי פינקר קצת לשמוע מה קורה בזירה הביטחונית, כי מתרחשים דברים, וגם עלה לתקיפה שהייתה בסוריה ועוד. תשמע, שמענו גם את יריב לוין, ואני חייב לומר לך שזה גורר לתגובות, הסיפור שאמר יריב לוין בבוקר, שבן גביר לא יהיה חלק מהקואליציה. לא אני ולא אתה שמענו את הרעיון, אבל ראינו את הציטוט. כן. ובן גביר שהגיב, אז הוא אמר, הציבור יחליט. ואני חייב לומר לך שהרשת החברתית לא אוהבת את האמירה הזאת של יריב לוין. כן, הרשת החברתית לא... אמירה מאוד מאוד תמוהה, אני חייב כן, לציין. כן, מוזרה, פלטה, נפלט לו. אני אשמח אחרי השידור לשמוע בדיוק את הקונוטציה שהוא אמר. בואו אני יכול להדכן אותך שראש הממשלה דוחה את הביקור המדיני שהיה אמור להיות באבו דאבי בשל סגירת השמיים. הוא מוציא את ההודעה הבאה שהוא מעריך מאוד את ההזמנה של יורש העצר. שייך מוחמד בן זייד, והוא כרגע דוחה את זה. אני חושב שבסופו דבר כן מדובר פה באיזשהו אקט, בעיקר של דוגמה אישית שבזמן שהשמיים סגורים, למעשה אין פריבילגיה לראש הממשלה, אפילו שמדובר בביקור מדיני שבסופו דבר יקדם את מדינת ישראל. אבל מנגד זה, כל מה שקשור בענייני הקורונה. אני עכשיו, בזמן שאתה ריאנת פה את חנוך עוז, מקיים שיחה יחסית קצרה ומאוד קונקרטית עם גורם משמעותי, נקרא את זה ככה, במערכת הבריאות הישראלית, והוא אומר לי את הדבר הבא. הוא אומר לי, תקשיב, עם יד על הלב, מה שכרגע הממשלה הולכת להתכנס ולהחליט בין שישי לבין ראשון, זה גרוע לגרוע מאוד. בסופו של יום אנחנו מבקשים זמן. אנחנו עובדים לילות כימים על אמת, בועז. הם לא, אין להם מה לחרטט. והוא אומר לי, תקשיב, פשוט מאוד, הנתונים שכרגע יש אחרי חודש של סגר, עם כל המוטציות ועם כל ההסתבכות שאנחנו נמצאים בה בקורונה, הם נתונים הרבה יותר גרועים ממה שנכנסנו בטח לסגר הראשון, וגם יותר גרוע ממה שהיינו בספטמבר השחור שכינו אותו. אז איך ריבונו של עולם, יש מי שהיום דורש, שמחר בשבע בבוקר יוסרו הגבלות. אנחנו באמת לא מבינים את הדבר הזה, ובסופו של דבר, צו השעה זה לתת למערכת הבריאות עוד 7-10 ימים כדי להציל את אזרחי ישראל. פשוטו כמשמעו, בסופו של יום המשמעות של פתיחת הסגר, כמו שנתניהו הציג אותה, זה השלושה ימים האלה, מדובר על כ-200,000 איש שיהיו מחוסנים. המשמעות של אם לא, כולנו מבינים אותה. היא פשוטה מאוד,
על עוד מאות ואלפי אנשים שיאבדו את חייהם. ואנחנו עולים ממש במרחק נגיעה משם. הנתונים מדברים על הרבה מאוד מחוסנים. נכון. הנתונים מדברים על הרבה מאוד מחוסנים. אנחנו בקצב התחסנות יחסית גבוה. חשוב להגיד גם בבוקר הזה, חברים, מי שיושב בבית ומקשיב לנו, צריך להקשיב לארגון הבריאות העולמי, למשרד הבריאות הישראלי, לראשי ממשלות, לרופאים, ולא לסרטונים מקושקשים ביוטיוב. תפעילו באמת את ההיגיון הבריא שלכם, ולכו להתחסן. אתם לא שומרים רק על עצמכם, אתם שומרים על הסבים והסבתות שלנו, על ההורים שלנו, ועל אנשים צעירים. גם אנשים צעירים, יש בסופו של דבר שלצערנו מאבדים את חיים. אתה יודע, אלה עם התעודה הירוקה כבר מתחילים, יכולים להתחיל אותו, כבר להתחיל להיפגש עם הנכדים וכאלה ש... הרבה זמן לא יחדו להיות יחד ולהתחבק יחד, וזו בשורה אדירה שאנחנו באמת... אני מתגעגע כבר לתפילה בבית הכנסת, משכן זבולון אצלי בקריית אתא, זה בית כנסת ענק עם הרבה אנשים, ואתה יודע, התפילה של ערב שבת, השירים, כמה זה, אתם לא מבינים כמה זה חסר, מבינים, כולם מבינים, כל מי שחסר. לאדם דתי וגם לאדם מסורתי, התפילות לא רק של יום שישי, אנחנו מתפעלים 3 פעמים ביום. ואל תשכחו את ההקרבה האדירה של הציבור הדתי ובוודאי החרדי לכל השנה האחרונה. זה דבר של, שלא של מה בכך, זה לא רק סגירת השמיים, זה לא רק זה שסוגרים את מופעי התרבות, זה המסורת שלנו, הדת היהודית שלנו, במדינה שלנו, בארץ שלנו. חשוב לזכור את הדבר הזה ביום הזה, שמדובר על הקרבה גדולה ואדירה של הציבור, ובסופו של יום כדי שנחזור גם לשגרה, וגם כדי להתפלל, צריך שכולם ילכו להתחסן. עם הדברים האלה, הלל, אני ממנה אותך לשליח ציבור בתפילה הקרובה כאן ברחבה בחוץ. עדיף ש... לא, לא, עדיף שכן, תלמד, לאט לאט. לדעת אני יודע, אבל מבחינת הכל. בוא נלך יותר צפונה ונתחבר קודם כל לקובי פינקלר בדרך צפונה, מכאן מירושלים, בוקר טוב קובי. אוקיי, אז עכשיו אני גם רואה אותך, זה נפלא. אני מתאר לעצמי, כן. ובאיזה נוסח? יפה. מה לעשות? בסדר, הכל בסדר, כן. לא הכל מושלם אצלך, קובי, בדיוק. כן, שרים אדון עולם בסוף, זה כל אחד עם ה... לא, לא, אני דיברתי עכשיו על שבת, אבל בסדר, לא? כל אחד, אתה רואה, אבל צדק, אתה אחת. טוב, אנחנו מדברים על תקיפה שלנו בסוריה. בוא תיתן לנו קצת פרטים. שלך הייתי מוריד, אבל לא יודע, תקיפה שלנו. נו, באמת, סבתא שלי עלתה על מטוס ותקפה בסוריה. אוקיי, אז תשמע, אי אפשר היה לעבור לסדר היום על תקיפה של החיזבאללה, זה היה לאור יום, לעבר מטוס ללא טייס אומנם גדול, מוביל בצהל בדגל מזיק, שעושה פעילות מבצעית מודיעינית בלב לבנון, ואז נורא ברורות טיל קרקע אוויר, לא משהו שרחפן של $10, אלא משהו שמכוון, מישהו שנתן שם הוראה מדויקת, מוכוונת, בראשו של הארגון הזה עומד חסן נסראללה, ואומנם תודות למערכות ההגנה האוויריות שלנו, שכל כך מוצלחות וכל כך טובות, אז צהל היה יכול להמשיך בפעילות שלו, והמטוסים, והמטוס הזה במקרה זה, המשיך בפעילות המודיעינית והמבצעית שלו, אבל היה ברור לכולם שאי אפשר לשבת על זה ולהמשיך לשבת לזה הלאה. צריך היה לפעול, ולכן מהרגע הראשון, ברגע שהרמטכ"ל ואלוף פיקוד הצפון, אמיר ברם, מקבלים את המידע הראשוני הזה, הם מנחים את מי שמנחים להתחיל להתכונן לפעולה. לא יודע אם זה היה אתמול בלילה, אבל בכל אופן המידע הזה שמגיע מהם צובר תאוצה, ולכן בשעת ערב מוקדמת, שעת לילה מוקדמת, 10:30 בערב, כאשר עדיין אנשי הצבא הסורים ערים, כולם נמצאים בתוך בסיס נמל התעופה הבינלאומי של דמשק, תוקפים שם, מי שתוקף, גם עמדות וגם סוללות נ"מ סוריות, גם מתקנים של החיזבאללה, וגם חומרים שהיו מיועדים לחיזבאללה, מטרות איכות, אומרים במערכות של גורמי מודיעין במערב, כדי שיהיה ברור לחיזבאללה, מי שתוקף בצהרי היום את ישראל בשמי לבנון, יקבל תשובה בשעת ערב מאוחרת, מוקדמת, בשמי סוריה. למה סוריה ולא לבנון? אני מניח שלא רוצים יותר מדי להסלים את האווירה, ולכן ברגע שמתוקפים בסוריה, זה מעין משוואה, כמו שאמרת לי קודם, אחד-אחד, ואז יש סבירות גבוהה מאוד שלא תהיה תגובה לכך, כי יש מדיניות אחרת לסוריה, יש מדיניות אחרת לחיזבאללה, ויש גם הבנה בישראל שצריך להגיב. למה? עכשיו תשאל אותי שאלה מאוד מעניינת, ואני אעלה לך עליה, אני אקדים וישאל ואתה תגיד למה. למה פתאום התקיפות החלו ב-10:30 בערב, ופעם הם היו ב-2-3 לפעות בוקר? תשאל.
אני אגיד לך למה, כדי שלא נצטרך לקום בלילה, לא ציפוש, לא, סתם, כן. זה תשובה אחת מבחינתך, אבל יש גם מפקדים של הצבא. לא משנה אם זה הצבא הקפריסאי שעשה את זה, או היווני, או של צהל. למה צריך להשאיר את המפקדים האלה על הערים כל הלילה, באותם מקומות בבור שלהם? אפשר לעשות זה גם ב-10:30 בלילה, להראות קובל עם וסוריה, אנחנו, או מי שפועל את זה שם, תוקף, ואז אפשר ללכת לישון בשקט, ב-11 בלילה, עד 5-6 בשנות בוקר. כן, אני רוצה לקחת אותך גם לחשיפה של השבק בנושא הנשק, תעשה לנו קצת סדר. כן, ישנו יהודי, לצערנו, תושב שדרות, שמזה זמן מייבא נשקים שמיועדים לצליפה, לירי יותר מדויק, אירופוט, ככה נקרא הרובה הזה, רובה שמשמש גם לציידים וגם לאנשים שרוצים להתאמן על ירי מדויק, והאיש הזה, לצערנו הרב, חובר לעבריינים, לגורמים פלילים ואנשי טרור בפזורה הבדואית בנגב, מציע להם למכור את הנשקים הללו, אלה מיד יוצרים קשר עם החמאס ועם אנשי הרשות הפלסטינאית ביהודה ושומרון, מוכרים להם את הנשקים הללו, אחד הנשקים הללו, בועז לצערנו הרב, אפילו היה זה שהביא למותם של בני הזוג הנקין לפני כ-5 שנים בפעתי היישוב איתמר. כלומר, יושב לו יהודי בסדרות וחושב לעשות כמה ג'ובות וכמה רובלים, בסופו של דבר זה מתגלגל לידי כך שיש לרשות הפלסטינאית, לחמאס, לארגוני הטרור ביהודה ושומרון, נשק מדויק, נשק איכותי, היו צריכים לעצור את זה, אז לאט לאט עלו על המקור הזה, והבינו שהמקור הולך בסופו של דבר לאיזושהי נקודה בסדרות, ולבזורה הבדואית, בסופו של דבר זה, האיש נעצר, אבל מלמד אותך עד כמה הטרור הזה... כן, קובי, אני רוצה לסיום לשאול אותך בנושא של הקורונה, הרוסים מעבירים חיסונים לרשות. נכון, הבוקר הזה אני יכול לדבר כאן לראשונה לסופי ערוץ 20, מגיע משלוח שנוחת ממש בשעה 8:35 בבוקר בנמל התעופה, הפעם הבינלאומי של ישראל ובן גוריון, משלוח של 10,000 מנות של ספוטניק, חברת ספוטניק הרוסית, הם מיועדים עבור הרשות הפלסטינאית. האם הרשות הפלסטינאית תשתמש בהם רק לטובת אזרחיה או רופאיה או אחיה ואחיותיה? לא יודע לומר לך, יכול להיות שהם יעבירו חלק גם לעזה, זה כבר החלטה שלהם, לא במימון ישראלי, בתיאום ישראלי כן, אבל בסופו של דבר המשלוח הזה מגיע, כי ההבנה במערכת הביטחון ובישראל, שכדאי שאנשים שנוגעים לנו ונוסקים לנו, לפחות יהיו מחוסנים, כי ההדבקות נמצאות בכל מקום. נכון או לא נכון? אני רק כן, אז מעניין בהחלט, קובי פינקלר, פרשננו הצבאי שם מרעננה, בוקר טוב לך, בוקר טוב ורענן, רק בשורות טובות. אמן, אמן. בוקר, תודה, תודה רבה, קובי. כן, בוקר טוב, הלל, אנחנו שמענו את הדברים. בואו נצא יחד להפסקונת קצרה, ומיד, מיד, נשוב. חזרנו, חברים, איך אומרים? שופופו. תראו את התמונה הבאה, והלל יעשה לנו את ה... יסביר לנו מה אנחנו רואים כאן. כן, אז למעשה מדובר על... אפשר לעשות מזה אפילו, אתה יודע, משחק. בואו נספור ביחד את כמות הפרת ההנחיות שאנחנו רואים בתמונה אחת, חברי הרשימה המשותפת. וואחד, נן, תלתה, ארבע, נו, ספרנו, כן. שמים פס על ההנחיות, ורק אם היה מדובר באיזושהי ישיבה של מפלגת הליכוד או של השרה מירי רגב... חרדים, חרדים, חרדים. על יהדות התורה, על שס, מחזיקים ידיים בלי מסכות, מצטופפים בחדר אחד בניגוד להנחיות, הרבה מעבר למה שמותר. מה היה קורה פה הבוקר? אבל לחברי הכנסת הערבים מותר לעשות את זה. אבל השאלה למה? שאלה למה? תתביישו לכם, בושה וחרפה, בזמן שיש מגפה משתוללת בחוץ, האזרחים שרואים אתכם בבית מתנהגים ככה, ינהגו כמוכם. כן, נציגות הערבית, ואחר כך מתפלאים למה יש שם את כל הבלגן. ואז אל תגידו למה רשויות האכיפה לא אוכפות אצלכם, כי אתם נותנים דוגמה אישית קלוקלת, תתביישו לכם. הנה הרשימה המשותפת, משותפת לאי מאבק בקורונה, משותפת להפרת הנחיות. זה השיתוף שם. גם כן הרשימה הזאת צריך לומר, הלל, לא ברור איך תראה אחרי הבחירות האלה, אבל בסדר, זה פחות העניין שלי ושלנו. אותנו מעניין שתקום כאן ממשלת ימין במעבר חד. אותי מעניין שמכבי חיפה תהיה אלופה, כדורגל, ספורט, לקראת משחקי סוף השבוע, מוצאי שבת,
תומר ומסון שלנו מצטרף אלינו, בוקר טוב. אלן, בוקר טוב, בוקר טוב. אז איך אומרים בגשש, מה היה לנו שם ומה צפוי לנו? כן, אבל כמו שאמרת, במוצאי השבת, משחקי סוף השבוע, ליגת העל, עירוני קריית שמונה, תפגוש את מכבי פתח תקווה, הפועל חיפה תארח את מכבי נתניה, הפועל כפר סבא מול הפועל באר שבע, ושתי הקבוצות שמתמודדות על האליפות, מכבי תל אביב תפגוש את בני סכנין, וסמך אשדוד תארח את מכבי חיפה. זה במוצאי השבת, שתי הקבוצות על האליפות יתחרו כמעט באותה שעה, וביום ראשון, הפועל חדרה. רגע, אבל בואו, לפני ראשון, בואו, אנחנו מדברים מכבי חיפה, מכבי תל אביב. תשמע, מי שמסתכל, רגע, מי שמסתכל על המשחקים, רואה את היכולת של מכבי חיפה מול מכבי תל אביב, אני מרשה לומר לעצמי, ואלה הצופים שלנו, מי שככה עוקב אחר הכדורגל, שמכבי חיפה טובה יותר ממכבי תל אביב. צריך לומר את הדברים, מכבי תל אביב, למרות שניצחה את מכבי חיפה, אמנם בפנדל במשחק האחרון בין השתיים, עדיין מכבי תל אביב לא מציגה את הכדורגל שהיינו רגילים לראות ממנה. כן, אבל היא מתחילה להתחבר אחרי החלפת המאמנים שם. אני חושב שהם ניצחו שישה, שבעה משחקים כבר ברצף מאז החלפתו של דוניס. וגם במשחק מול מכבי חיפה הייתה ניצחון, אבל מכבי חיפה במשחק נכון מול כפר סבא חזרה לעצמה מההפסד. ומה שמעניין, במשחק ארוך מול החלפה של רן בן שמעון, שוב נראה אם מכבי חיפה באמת ממשיכה, התאוששה לגמרי מההפסד למכבי תל אביב. כרגע אנחנו מזכירים שההפסד בין שתי הקבוצות הוא 5 נקודות בלבד, הכל פתוח להזכיר שיש עוד לפחות 2 מפגשים בין שתי הקבוצות במהלך העונה, ככה שהכל פתוח ובהחלט יהיה מעניין. כן, במילה אחת נשלים את מה שצפוי ביום ראשון. אז ביום ראשון הפועל חדרה תארח את הפועל תל אביב, גם הפועל תל אביב ממשיכה להתחזק, החתימה עוד חלוץ של הפועל חיפה רע 2, ובהמשך לשאר החיזוקים שניר קלינגר קיבל, זה יהיה משחק תחתית מעניין. וביום שני, התעלומה הגדולה של הליגה, ביתר ירושלים, עדיין לא ברור באיזה סגל, ואם בכלל, היא תארח את בני יהודה. פעם ראשונה שיוסי אבוקסיס יהיה על הקווים של בני יהודה, אבל ביתר ירושלים כרגע, דראפיץ' ושי ברדה, עדיין לא יודעים איזה שחקנים יעמדו לרשותם בעקבות נגיף הקורונה. כן. אנחנו זוכרים, כמעט 21 אנשי צוות ושחקנים היו מעורבים בסיפור הזה. אז ביום שני ביתר ירושלים מול בני יהודה, ולהזכיר שבשבוע הבא משחקים את השבוע. ביום רביעי מכבי תל אביב תארח את הפועל חדרה, ובועז בסמי עופר, הדרבי החיפאי. טוב, יש עוד זמן עד אז, דברים עוד יזוזו. תום אברמסון, תודה רבה לך. והמשך בוקר שקט וטוב. מריה מנרישי כותבת, מכבי חיפה אלופה, ירוק ירוק, אבל לפני זה צריך את הירוק של החיסונים. זו תעודה הירוקה, אני כבר עברתי את החיסון השני הלל, ונשאר לי כמה יומיים, שלושה, אני חושב, לא יודע, כמה צריך, שבוע? בין שבוע לעשרה ימים. אז יש לי עוד כמה ימים, אני אקבל את התעודה הירוקה, כדי שנוכל לשוב, וגם למלא את הצטדיוני הכדורגל, אנשים רוצים לחזור קצת לחיים. נכון מאוד, וגם אני היום, בעקבות הבשורה של שר הבריאות אדלשטיין, שכל מי שמעל גיל 16 יכול ללכת להתחסן, זה הדבר הראשון שאני מתכוון לעשות, מיד שאנחנו נצא פה מהאולפן, ללכת ולהתחסן, עכשיו יש לי את הזכות לעשות את זה, וזה משהו שאני כמובן לא אקל בו ראש, ובאמת שאני קורא לכל מי שצופה בנו, לכו להתחסן, מספיק עם המגפה הזאת, יש לנו את הזכות בתור אזרחי ישראל, להיות המדינה המחוסנת הראשונה בעולם, אסור להקל בזה ראש, אסור לזלזל בזה, צריך לחבק את זה ולהעריך את זה, כי המגפה הזאת כבר גבתה יותר מדי קורבנות. אושרת כותבת אתמול, בועז היה מאושר מלא אנרגיה עם החימור של סמוטריץ' ואיתמר בן גביר, אני תמיד מאושר ומלא אנרגיה, לפעמים קצת כועס, אבל מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. פירחה כותבת, יישר כוח לאיחוד הכוחות למען עם ישראל, התורה וארץ ישראל, כוחנו באחדותנו. כך היא מדברת על החיבור הזה, ממש לשניות הסיום, הלל ביטון רוזן. יש עוד משהו שצפו לנו עד לסגירה ככה היום של כל הסיפור? בעיקר השריונים של הליכוד, זה הסיפור הגדול. השריונים של הליכוד כבר עכשיו מתחילים לרוץ שמועות, אנחנו לא נתייחס לזה כמובן, אין משהו רשמי מהמפלגה. יש כמובן את עניין חגית משה שכנראה תצטרף לאיחוד הימין. וכמובן מה יקרה בשמאל, שלח, חולדאי, בסופו של דבר התחברו ביחד עם מפלגת העבודה כן או לא. אנחנו כמובן נהיה שם מהכנסת ונעביר לכם דיווחים עד לסגירת הרשימה האחרונה. טוב, תודה לך אלל ביטון רוזן, תודה גם לסוזי סיבוני כאן, אני רואה שמפרגנת, ולעוד הצופים הרבים שלנו כאן.
המשך יום שקט, נפלא. תמשיכו לצפות בערוץ 20. הערב ב-8 אני אהיה בסיפור המרכזי, יחד עם ברדוגו, וזה יהיה פה מאוד, מאוד מעניין לקראת הסגירות, כל הדברים שמתרחשים. המשך צפייה מנה חברים, ורק בשורות טובות מירושלים, בירתנו השלמה והנצחית.